שלום, שמי דניאל, ברוכים הבאים לווטרלנד. בוקר טוב, אני דפנה, מנכ"ל עמותת אהבה, ברוכים הבאים לווטרלנד. שלום, ברוך הבא לווטרלנד. תודה רבה. בוקר טוב, רק אתה יכול לשים את הדברים לבדיקה בבקשה? כן, בוודאי. אתה יכול לעבור חופשי? בטח. לא, אתה יכול לתאמו איתו? בני. תודה רבה. ברוכים הבאים לווטרלנד, עד פה, בחופשה, טעם עמותת אהבה, ארגון הנכים בישראל המיוחד, אז בואו ליהנות איתנו. אז חברים, פה מאחוריי נמצאת אחת המגלשות הכי גדולות, ולפי השמועה, ולפי מה שאמרו לי, המגלשה הכי גבוהה במזרח התיכון. היום נגלה את זה. חברים, יש לנו פה מגלשות, אבובים, יש לנו מלא מלא דברים, והיום אנחנו הולכים לעשות את כולם. שלום, אני ניצן דמרי, באתי עם עמותת אהבה לפארק המים. היינו במקלצה הצהובה, היה זה מה זה, חבל על הזמן, תבוא. אני ניסים, נהנים בפארק המים המדהים, עם כל הדברים המעולים שנותנים לנו פה ומפנקים אותנו. תודה רבה לעמותת אהבה, ולשרון במיוחד. שלום, אני תמר, אנחנו נמצאים בפארק המים ווטרלנד באילת, מקום מקסים. תודה רבה לעמותת אהבה על כל ההשקעה, על הנופש המדהים שלכם, השם ישמור אתכם. תודה רבה. שלום, שמי תמר, אני מושב אדרת, ליד בית שמש. הבאנו את הילדים, אנחנו מעמותת אהבה, עמותת אהבה הביא את כל הילדים לפארק המים. הילדים נהנים, מבסוטים, ומיום ראשון הילדים לא מפסיקים ליהנות. תודה רבה לכל הצוות, תודה רבה לשרון המצחיק והמטפל, שכולם, כולם, כולם מתים עליו. אין עליו, אסגר ודפנה היקרה שהיא מוציאה את כולם לטיולים כל שנה ולא מפספסת אף אחד. שלום, קוראים לי אורלי, אני אמא של תמריה מהממת. אנחנו מקיבוץ רמת הכובס באזור השרון בארץ. אנחנו עכשיו באילת, בפארק מים חדש לגמרי, כמעט כולו שלנו, נקרא ווטרלנד. וכיף חיים פה, וזה הכל מטעם ארגון אהבה מדהימים. תודה רבה לדפנה שמנהלת את כל העסק הזה, ולשרון מלכה שמצחיק את כולנו. אני עשיתי עכשיו כמה מגלצ'ות, את הכחולה הלבנה, את הצהובה הלבנה ואת הכחולה הלבנה. פשוט מהמם פה, פשוט מדהים פה, פשוט כיף פה. גם המלון ממש אחלה, אוכל טעים, ותודה רבה לארגון אהבה. אהלן דפנה, המון המון תודה שהגעתם, תודה לעמותת אהבה. אנחנו בווטרלנד, פארק המים החדש של אילת. אני מאוד מקווה שאתם נהנים, קיבלתם מזג אוויר מושלם של לבלות באילת. בצפון יורד גשם ופה השמש זורחת. אז מקווים לראות אתכם כל שנה, ושזה יהפוך להיות סוג של הרגל שלכם להגיע אלינו. תודה. תודה רבה לכם על האירוח, מקום מדהים. מקום שכיף בו, אני רואה איך הילדים נהנים. אתה יודע, ילדים עם מוגבלות, הם לא נהנים בכל מקום. הם יכולים פה לפרוק את כל האמוציות שלהם. האימהות נחות כאן על הדשא, יש להם את הזמן איכות שלהם. תודה רבה לכם, תודה על הכל. אני חייב לציין, השקענו פה הרבה מאוד מחשבה בכל נושא הנגישות. אתם רואים, הפארק נגיש בכל דבר לעניין, וכולם יכולים ליהנות פה. זה בדיוק ככה. טוב, אני דליה מעמותת אהבה, עשיתי כאן את כל המגלצ'ות, הכל באמת, הכל כאן מיוחד, עם דיסקו וחושך,
וזהו, היה ממש כיף. ועכשיו אני ממשיכה. תודה רבה לכם שצפיתם, ועד לפעם הבאה אוהבים אותכם. לא אשכח לייק וסאב.